להסתער עליו. דרך הנסיגה הייתה דרך שעוד לא עברתי בה ולא הכרתי. זה היה מדרון עם טרסות שבו עבר שביל לכיוון צפת. 3 ימים לאחר ל"ג בעומר יצאנו לפעולה. נענו דרך ואדי טוואחין, עין קנייא לוואדי מירון. דרך קשה ביותר, שביל קצר מתפתל וצבעי, גם חומר הנפץ שנתנו עמנו הכביד מאוד, ולבסוף הגענו למקום ההיערכות לרגלי מירון, דרומית לכביש עכו-צפת. ארגנתי את המחלקה להגנה היקפית ויצאתי עם שייקה וזיגי לסיור למעביר המים, שאותו היינו צריכים לפוצץ. למזלנו גילינו חור פיצוץ שהכינו הבריטים במלחמת העולם על מנת למנוע מהגרמנים להתקדם במקרה של פלישה לארץ. זיגי ישר את החור כמתאים לפיצוץ, לשייקה הראיתי את הערוץ שבו הוא יצטרך לעלות לכיוון מירון ולהפעיל את הרטט. חזרנו למחלקה והתארגנו לפעולה. שייקה וכיתתו עם כמה מקלעים וזיגי עם חומר הנפץ יצאו לכיוון מעביר המים. אני פרסתי את המחלקה בשורה אופקית. התקדמנו לעבר כביש וחיכינו לפיצוץ להתחלת ההתקפה. הפיצוץ נשמע ושייקה פתח באש לכיוון מירון. המחלקה המשיכה להתקדם עוד כמה עשרות מטרים ועד נתתי פקודה להסתער. בריצה ובשאגות תפסה המחלקה את בניין הרשב"י וחלק מהכפר. שלחתי 2 כיתות לסרוק את הבתים שלמעשה היו כבר ריקים, הערבים ברחו. את בניין הקבר הפכו הערבים לאורווה. דבר שחרה לי מאוד, היה שם גם חמור אשר הראיתי בו, מעשה שאחר כך הצטערתי עליו, כי מה השם החמור? אנשי המחלקה אספו חלק גדול של הרהיטים וערימה גדולה והדליקו מדורה. אמנם באיחור, אבל באנו על סיפוקנו. הערבים התחילו להתארגן מחדש ופתחו באש לכיוון מירון. מלאכי המ"כ קיבל כדור ביד. החלטתי לשנות את דרך הנסיגה לדרך יותר קלה בגלל פציעתו של מלאכי. הוא אמנם הלך בכוחות עצמו, אבל לא ידעתי איך ירגיש בהמשך. הערבים ירו עלינו בדרך הנסיגה. הם שלטו עלינו מלמעלה. שטח היה סלעי ושיחים נתנו לנו מסתור. בקפיצות לאחור נסגרנו עד לניתוק מגע. בזמן הנסיגה נפצע אריה לוי בעינו מנטס של סלע שפגע בו קליע. בשעות הבוקר חזרנו לצפת. לאחר כחודש, כששכבתי פצוע בבית החולים בצפת, לאחר לחימה בחזית משמר הירדן, בא אליי מפקד פלוגה מכרמלי לקבל פרטים על הפשיטה על מירון לקראת תקיפה נוספת שכרמלי היו אמורים לבצע. בין היתר הזהרתי אותו שלא יעז לתקוף ביום, כי הערבים שולטים מלמעלה על כל הגישות למירון. לפי האינפורמציה שקיבלתי, הוא לא שמע בקולי ונכשל בתקיפה, בה נהרגו מספר חיילים. וכדאי לציין שבעיתון של הגליל פורסם שפשיטה בוצעה על ידי הפלמ"ח. לא פלא, פעולות מסוג זה נוהלו עד אז רק על ידי הפלמ"ח. עכשיו אני רוצה עוד דבר. הזכרתי פה גם את שייקה. שייקה, תדע דבר אחד, הייתי חסר לנו כמה פעמים שלא באת. אני שמח שבאת, אני יכול להגיד את זה בשם כולם. טוב שבאת, כי אנחנו אוהבים אותך. כעת יקריא את הכתבה נוספת. יש שאלה כשנים. כי הייתי נער בתמוש. כל שנייה, היה מקפיץ אותי. סיבוב. כל היום. ישראל, שכחת לציין את המדינה.